קחו שמונה עובדות שמוכיחות שנתניהו הוא לא כזה מדינאי דגול, רחוק מזה. אחד, איראן. האיש שהגדיר את עצמו כמגן ישראל מול האטום האיראני גרם לבידוד ישראל מסוגיית הגרעין האיראני בעולם. מה שהפך את איראן למדינת סף גרעינית. איראן נמצאת עכשיו חודשים ספורים מפצצת אטום, וזה הכל בזכות נתניהו. 2. עיראק. ב-2002 נתניהו המליץ לבית הנבחרים האמריקאי לפרוש לעיראק, המבין הגדול במזרח התיכון. התוצאה, דאש ודם חיילים אמריקאים שנשפך, ונוכחות איראנית מסיבית בעיראק. 3. חמאס. נתניהו טוען כבר שנים שחיזוק החמאס על ידי מזוודות הכסף הקטרי זה יתרון, כי זה יחליש את הרשות הפלסטינית ובעצם ירחיק כל פתרון לתהליך מדיני. מה קרה לנו? בתכלס ראינו בדיוק מה קרה. זה לא הוביל לחוסר עניין בפלסטינים, זה הוביל לשבעה באוקטובר. 4. סעודיה. נתניהו דמיין, אנחנו לא בטוחים שהוא קשור, הוא מדמיין די הרבה, קואליציה של מזרח תיכון חדש. בא ישראל וסעודיה והאמירויות עומדות יחדיו מול איראן. בזמן שהעניין הפלסטיני מוזנח, הוא חשב שהוא יכול לטטא אותו מתחת לשולחן. הגישה הזו כמובן אין לה אחיזה במציאות, והתוצאה גם של הגישה הזו זה 7 באוקטובר. 5. ארצות הברית, ידידתנו הטובה ביותר מאז קום המדינה. היא עמדה לצידנו בכל השעות הקושות שהיו מאז שהמדינה הזו קמה. וזה למרות שנתניהו, כל מה שהוא עשה בשנים האחרונות, זה שבר עמוק עם המפלגה הדמוקרטית, בזה שהוא קרד ברית עם טראמפ ועם האבנגליסטים, הוא בגד בערכים הדמוקרטיים המשותפים בין העם הישראלי לעם האמריקאי. הוא ניסה להוביל הפיכה משטרית, אני מזכיר לכם, בניגוד לאמירות של ביידן, ופגע בדימוי של ישראל כמדינה דמוקרטית. הוא שילח את מכונת הרעל המגעילה שלו נגד הנשיא האמריקאי. המזל שלנו שיש לנו את ג'ו, שהוא ידיד ישראל. 6. רוסיה. זוכרים את הכרזות האלה של נתניהו ופוטין, ליגה אחרת וסיפורי נעליים? ראינו את הקצב ממוסקבה. האיש שנתניהו ראה בו בעל ברית. עכשיו מה הוא עושה? מה החברות הזו נתנה לנו? פוטין מגנה את ישראל מעל כל במה ומתקרב ומתקרב לציר הרשע של איראן, חמאס, חיזבאללה והחות'ים. מה לגבי מועצת הביטחון? גם שם רוסיה לא איתנו. היא מאשימה אותנו בפשעי מלחמה כנגד האנושות, והחבר של נתניהו לא מביא שום הישגים. כלום. 7. סין. זוכרים שחודשיים לפני המלחמה נתניהו נופף בהזמנה לביקור מדיני בסין, ניסה לעשות שרירים על האמריקאים, כאילו לישראל יש חלופות, ואם האמריקאים נגד ההפיכה המשטרית הוא הולך עם סין. את ביידן כמובן זה לא הרשים, כי הוא לא סופר את נתניהו, והביקור הזה בסין לא קרה. והנה סין, החברה של נתניהו, ממשיכה לגנות את ישראל בעולם ומחזק את היחסים שלה עם איראן. 8. אירופה. בשנה האחרונה נתניהו ניסה, אני מזכיר לכם, לקושש ביקור מדיני נורמלי באחד מבירות אירופה, וכמעט תמיד זה נגמר בהשפלה ובנזיפה של כל הנשיאים וראשי הממשלה באירופה הרציניים כלפי מי שניסה להתנקש בדמוקרטיה. אז איך אומרים? מספיק עם השקר הזה. מספיק, נתניהו חליפה ריקה ולא יותר מזה. לא מדינאי דגול ולא נעליים, חרטטן גדול.